וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי הוציא אדוני את ישראל ממצרים, ויקח יתרו חותן משה את ציפורה אשת משה אחר שילוחיה ואת שתני בניה אשר שם האחד גרשום, כי אמר גר הייתי בארץ נוהריה ושם האחד אליעזר, כי אלוהי אבי בעזרי ויצילני מחרף פרעה. ויבוא יתרו חותן משה ובניו ואשתו אל משה אל המדבר אשר הוא הונה שם הר האלוהים, ויאמר אל משה אני חותנך יתרו בא אליך ואשתך ושני בניה עמה. ויצא משה לקראת חותנו, וישתחו וישקלו וישאלו איש לרעהו לשלום, ויבואו האוהלה, ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה אדוני לפרעה ולמצרים על אודות ישראל, את כל התלאה אשר מצאתם בדרך, ויצילם אדוני וייחד יתרו על כל הטובה אשר עשה אדוני לישראל אשר הצילו מיד מצרים. ויאמר יתרו ברוך אדוני אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעה, אשר הציל את העם מתחת יד מצרים. עתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. ויקח יתרו חותן משה עולה וזבחים לאלוהים, ויבוא אהרון וכל זקני ישראל לאכול לחם עם חותן משה לפני האלוהים.